צפיתם בטח בטקסים שהיו השבוע, הטקס האלטרנטיבי, הטקס הממלכתי. בואו נצפה ברגע בקטע מהטקס האלטרנטיבי, טקס שקרה, מישהו גנבו לו את המדינה. בואו נראה. אז גנבו לו את המדינה, דורון. אתה יודע, במלחמת ההתשה... גנבו לאיש הזה, שמסתובב יחף בצהלה, את המדינה. במלחמת ההתשה אמר חיים בר-לב, שאז הרמטכ"ל, שהוא לא ייתן למצרים להרוס את חיי התרבות בתל אביב. אז הסופר פנחס שדה אמר, כמו שחיי התרבות בתל אביב נראים, עדיף לתת למצרים שיהרסו אותם. ואם זאת הרמה, משפטים כמו מהפכה, שזה באמת מתאים לילדים בני 15 עד 19, גנבו לנו את המדינה, כל מיני קלישאות. זאת הרמה של התרבות הישראלית, אז אוי ואבוי לנו. זה דבר אחד. דבר שני, בהתנהגות שלהם הזאת, הם פשוט גורמים נזק לעצמם, יותר ויותר אנשים נוטשים את המחנה שלהם, ועוברים למחנה המתון והשפור. פרופסור סממיאן, את הגעת להיות פרופסור במדינת ישראל, דור שמצליח אחרי העלייה, גנבת שם משהו? זאת אומרת, דוקטור, אילן בומבך צריך להגן עליך באיזה גניבה? טענותייך. אני אגיד לך מה אמרתי. הגנה, להגנה. תכף אתה תגן. אני מאלה שהפסקתי לנסות לשכנע את ה... לא רוצה לשכנע, שאלתי גנבו. רגע, פרוטוקול, בלי להפה שנייה. במה מגיע או לא מגיע למי, אבל אני אגיד לך מה מפריע לי. הסיפור הזה הוא תמונת הופכי של מה שעשה עכשיו סופר, השר סופר, סליחה, עם ראש יהודי. צד אחד, באופן קונסיסטנטי פה, לא מדבר על אחדות מאז, אולי לא 7 באוקטובר, אבל נאמר ינואר 24, סליחה, לא מדבר על אחדות, לא מנסה לפייס יותר, חוזר לכל האמירות שהיו כאן, כן, עד לילה ה-7 באוקטובר, והצד השני לא מפסיק לנסות לפייס ולדבר על אחדות ולהוריד את הראש עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם בתקווה, בתקווה מאוד מאוד גדולה שיש מישהו בצד השני שיגיד, אוקיי, קיבלנו אתכם, לקבל אתכם. עכשיו, הדבר האחרון שהייתי רוצה עכשיו זה לקרוא פה לפילוג, בסדר? שלא ישתמע מדבריי, אבל אני גם רוצה שאנשים יבינו, אין אחדות במעמד צד אחד. ואת זה צריך להתחיל להבין. אם אנחנו באמת רוצים אחדות, אל תרוקנו אותה מתוכן, הצד השני חייב להתגייס בדיוק כמו הצד שלנו. בומבך, אני סוחר אותך כעורך דין שלי. גנבנו? גנבתי? זאת אומרת, מה יהיו טענות ההגנה שלי? שמה. אבא שלי עלה ב-49 לארץ, עזב את מרוקו ב-48, עבד כל חייו, היה איש ציבור בחברה קדישה בהתנדבות כל חייו. מה, למי גנבתי? טענות ההגנה, מצטער שאני צריך לקרוא לזה טענות ההגנה, כיוון שמה שראינו כרגע זה אדם שהוא מנותק לחלוטין ממה שקורה פה בחברה הישראלית. אנחנו רואים מה קורה בצבא, רואים שאנשים נהרגים זה לצד זה, אנחנו רואים שסינואר וחיזבאללה ניסו לחסל אותנו, בלי קשר לשאלה אם היית בעד הרפורמה המשפטית או היית נגדה, לא מעניין, כולנו יהודים וכולנו בסירה אחת וכולנו נלחמים ביחד, והנה אתה שומע שאנשים מדברים בטקס שהיה צריך להיות הכי מאחד, הכי מלכד של השורות, אתה רואה את הפלגנות שאנשים מסוימים, אחד בא עם חולצה של מהפכה, והשני גנבו לו את המדינה. אני אומר שאין דבר יותר מצער מזה, ואני חושב שאם אנחנו לא נתפוס את עצמנו, אז באמת כל הזירות שאנחנו מתמודדים איתם, אנחנו נוכל לכל הזירות, אבל הזירה שהכי הכי באמת מטרידה אותנו, זה הזירה הפנים העממית שיש לנו פה, שאנחנו נלחמים זה בזה, ואנחנו הופכים למיליציות, במקום להיות עם מיוחד כנגד כל האויבים. גבי, משפט אחד, כי אנחנו... משפט אחד, אני אומר לך... במרוקאית. לא, אמרתי אותו כבר לפני שהיית. כן, ככה עשית לנו. אני אומר לך משפט על העניין הזה, שאני חרד, כי זה מיעוט קטן וקולני, שיש לו את התקשורת לצידו, ואני אומר, עוד מעט נגיע ליום העצמאות, וגם שם יעשו לנו טקסט. אנחנו חזקים יותר מהם, התקשורת שלנו כבר עוברת יותר מהם. תודה, דוקטור טאוב, גמר חתימה טובה, פרופסור סיבוני, עורך דין אילן בומבך. דורון, אז מה אתה תעשה מחר? אתה תלך להתנצל על הגניבה, או תלך להחזיר אותה?
לא, אני אגיד לך משהו. כי לימור עוד מתחבטת איזה חלק של הגניבה היא רוצה להחזיר. לא, אני אגיד לך, אני לא חושב שצריך להתפלל. כי אמר, צריך גם להתפלל עם העבריינים, אז אני רוצה לדעת. אני אגיד לך משהו, לא חושב שבכלל... אני לא צוחק. לא צריך להתייחס לאנשים האלה בכלל. מה זה להתייחס? הוא עמד על הבמה אל מול רייטינג של 30% כמעט. אז הוא עמד על הבמה, המעשים שלהם מדברים בעד עצמם. יעלו את הרמה, התייחסו להם ברצינות, המשיכו להיות ברמה כל כך ירודה. אז הם יאבדו רייטינג ויאבדו תמיכה, וגם יאבדו מצביעים בקלפי, אין מה לעשות. ככה זה עובד. לימור. אפשר רק לשמוח על זה שמרבית עם ישראל לא נמצא בקיצוניות הזאת. הקבוצה הזאת הופכת להיות שולית וסערורית מיום ליום, ואני תקווה שהם יעשו את החשבון הנפש, אולי השנה, ביום הכיפורים. אני מבטיח לך דבר אחד, הם לא יעשו, אני מכיר אותם, אני לא חושב שהם בתוך העניין, יכולה להגיד שלום וערב טוב לשר גדעון סער.